אותם חמש שבתות, זה השבת החמישית מאז פרוץ המלחמה. והפעם עצרת מסודרת, מאורגנת, עם כוחות גדולים גם של משטרה פיקוד העורף שמאבטחים אותה, עצרת שבסוף, אתה יודע, לא בדיוק עומדת בהנחיות של פיקוד העורף. שקפצה לכם מהתחנה למקום אחר. כל העולם יודע את זה, רק אנחנו לא מסווגים. אמרתי, יש לי פצצה, קוראים לה ניוטרון. שואל אותי, מה הפצצה הזאת עושה, מה... עוברים את המלחמה בלוד? אז המלחמה בלוד בעצם תצא אותם מאוד ככה מוכנים לקרב. אני מנסים לא לומר, אני חושב שקיומי. מה שלום? אנחנו מחכים אתכם לזה.